ספר אלון בגבעתיים, כאן כל הילדים התקשטו והתחפשו לכבוד חג הפורים. בואו נראה קצת תחפושות. משחק קצת אלים, לא? קצת מסוכן. חלים, בסוף מבינים שזה סתם. נכון. עומר. למה התחבסת? לטלפון. למה לטלפון? ההורים עושים לי טלפון, אז בכל התחבסתי לטלפון, זה יהיה משהו. גיל שוקר זו סדרה של ארבעה ילדים שמגיעים חופרה, והם מרצים כל מיני משחקים ומוצאים אותם לחנות אפליקציות. ילדי גן החלומות הם ילדים חולים בכל מיני מחלות, ילדים שנמצאים בגן סטרילי, גן מיוחד ברמת גן. הם לא יכולים לצאת ולהיחשף לציבור רחב, ולכן את מסיבת הפורים הגדולה הביאו אליהם באמצעות אוטובוס מטרופולין של אמי ותמי, אוטובוס של ממתקים. בוא תראה את הילדים החמודים. בפורים שמח גם לך.